כן. רציתי לדעת אם מותר לעשות פרסינג בגוף. אם מה? לא, אם מותר לעשות פרסינג בגוף, ואם לא, למה? אם מותר לעשות מה? פירסינג? לא, אסור. למה לא? אסור לחורר את הגוף, הגוף לא שלנו, אנחנו קיבלנו אותו בשאלה וצריכים להחזיר אותו שלם. ואין לחורר בגוף שום דבר. תודה. מאותה סיבה גם אסור לעשות כתובת קעקע. מאותה סיבה אסור גם לתלוש את השערות על מת. אז לכן צריך לדעת, הגופות של היהודים גם כן קדושים, וצריך לשמור עליהם ולהחזיר לקדוש ברוך הוא אותם בשלמותם. אני רוצה לשאול בהמשך לשאלה שלה, אם אסור לפגוע בגוף, אז האם מותר לתרום איברים? תרומת איברים, יש דברים שהחיים לא תלויים בהם, אז זה מותר, וזה צריך לשאול פוסק מה כן ומה לא. אבל איברים שהחיים תלויים בהם זה אסור, מסיבה אחת, כיוון שפה מקדימים לקבוע את מיתתו של האדם, בשביל לקחת את האיברים כשהם עוד טריים. ממילא גם לא דואגים להצלה עד הסוף, וגם כשרואים שאין תקווה מסיבה כזאת או אחרת, מעדיפים להודיע על פטירתו בשביל לקחת האיברים למישהו אחר. יוצא של מעשה מקיימים את מיתתו במקום הצלתו. ויש לי שאלה אחרת בנוגע לתורה. זאת אומרת, אתה מניח שהתורה היא אמת. אני לא מניח, אני מוכיח. אוקיי, אז אם התורה היא אמת, למה אין ראיות ארכיאולוגיות לדבר הזה? ולחזק את השאלה, אני שואל למה בכתבים של עמים אחרים, לדוגמה מצרים, אין אזכור לאיבנט כל כך גדול כמו יציאת מצרים ו10 המכות, או בכל העמים אני מצטער שבבית הספר החילוני שלמדת לא הראו לך, ואני מבין גם למה, כי אין להם עניין להוכיח שהתורה אמת. אבל כל מה שאתה אומר מוכח על ידי הארכיאולוגיה בהרבה דרכים, ויש הרצאות שלמות על ארכיאולוגיה שמוכיחות... בכתבים המצריים לא רשום שום דבר על יציאת מצרים. ראיתי את זה ב-National Geographic. לא, עזוב, אלה כופרים. אלה מבינים בג'וקים ובתנינים. כופרים, אבל יש עובדות בשטח. אז אני אביא לך עובדות. אוקיי, אז תביא עובדות. יש פפירוס איפובר שנמצא בהיידן משנת 1888, ששם עיתונאי, לפי הגדרה של הארכיאולוגים, ולפני כ4,000 שנה, לפי בדיקה של הפפירוס, שמתאר את 10 המכות לפי התורה. אתה מדבר בתארוך פחמן? כן. זה? אוקיי, אז אתה אומר לא אני אומר. בפפירוס הזה כתוב משהו על יציאת מצרים? 10 המכות מתוארות שם על ידי עיתונאי שהיה נוכח ומתאר את זה. זה אחת מהדוגמאות. כל מסעי בני ישראל נתגלו בארכיאולוגיה במדבר סיני. אז אם זה מוכח, למה כל העולם לא יודע את זה? יודע. מי שרוצה יודע. מי שלא רוצה לא יודע. אם אני אחפש את זה נניח באינטרנט, אז נמצא אתה יודע שמצאו את תיבת נוח? מצאו את תיבת נוח? אני לא יודע את זה. אתה רואה, אתה לא יודע. תפעיל את האנציקלופדיה, בוא נראה לו תיבת נוח. בוא נראה לו את המבול, בוא נראה לו את המאובנים. אתה חייב אנציקלופדיה להתפתח. אוקיי. אתה יכול לשבת בינתיים, תכף תראה. בזכותך כולם יראו. יריחו, שהן שקועות בתוך... לא שייך. אתה רוצה שאני אראה לך? אראה לך את תיבת נוח, אבל לא שקועות בתוך. אתה רוצה שאני אראה לך את תיבת נוח? מחקר. חומות יריחו אכן נפלו. מחקר מדעי וארכיאולוגי חדש שיצא לאור בימים הקרובים בארצות הברית מוכיח שהסיפור התנ"כי המפורסם על כיבוש יריחו ונפילת חומותיה לרגלי יהושע אכן אירע במציאות, בניגוד למה שסברו רוב החוקרים עד היום. המחקר שנערך בידי הדוקטור בריינט ווד, ארכיאולוג מאוניברסיטת טורונטו, המתפרסם בגיליון החדש של ה-Biblical Archaeology Review,
מוכיח שיריחו אכן נהרסה בשנת 1400 לפני הספירה, בדיוק התקופה בה הגיע עם ישראל בהנהגתו של יהושע לאחר 40 שנות נדודים במדבר לארץ ישראל. יפה. תשקוד בתוך כחול. אתה רוצה שאני אראה לך תיבת נוח מנוח? איפה? בבקשה, תראה לו דוד. דוד. אני פירוטכניקה ואמצעים קולנועיים יכול לעשות הכל. לא! סרט אמריקאי אורגינל תיעודי. הם מטומטמים כמוכם. איי, איי, איי. גם הם מאמינים באמונות כאלה. אבי, אבי. הם לא דוגמה. אבי, אתה יודע שיש ביקורים בתיבת נוח? בסדר, גם אני מחר יכול לשים תיבה ליד הבית שלי, לקחת 10... אתה יכול להשקיע אותה בתוך הר ערערת? עם בולדוזר מה שאתה רוצה, ואני... בהר ערערת! $10 קנייה. 5 קילומטר למעלה! אני יכול לקחת... אתה יודע שמגיעים לשם רק עם הליקופטר? בסדר, בולדוזר! גם אני אקח... בהר ערערת! כן? מה שאתה רוצה אני יכול... איי, כמה שאתה, אני אומר לך משהו. אתה עברת את העב"מים. עברת. גם זה שטויות. נראה לי שאתה חוצני. כל מיני משוגעים שמאמינים בזה במקום באלוהים. תכף, הנה, דוד יראה לנו. אני אענה לך. תיבת נוח. How many saw the CBS special a couple years ago about Mount Ararat, Noah's Ark, covered in the ice, all that stuff? Look, I know the Turkish government did a lot of study on it. They think it's Noah's Ark. They even built a visitor center. You can see the picture here of the visitor center. Now, you don't want to go visit it now, though, because it's a very politically unstable place to be. There were about 100 people killed in the last year over there because Saddam Hussein ran all the Kurds out, and they're fighting all over that area, so don't go visit Noah's Ark. But the Turkish government studied it, and they said, yeah, we believe that is Noah's Ark. ובכן, בעיתונות, במעריב ובידיעות אחרונות, התפרסמה גם כן כתבה בנושא הזה של מציאת התיבה, ובה נאמר שהמידות של התיבה שנמצאה תואמות בדיוק להפליא את המידות הכתובות בתורה, והיא מורכבת מ3 קומות בדיוק כמו שהתורה אומרת. וגם אם אני הייתי ממשלת טורקיה הייתי עושה שם... איך עלתה תיבה למעלה 5,000 מטר שאי אפשר לעלות לשם רק עם... תואיל לומר לנו מי אותו אדם שדיבר שם? מי דיבר? זה כומר, זה כומר. כומר? כן. ראית שהוא כומר? ככה מדברים הכמרים, המטיפים הפרוטסטנטים. ואתה אם ככה כומר חילוני? אין דבר כזה. גם זה אין דבר כזה. כל מי שחוקר הוא כומר? הוא לא חוקר. מתוק. כן, זה דוגמאות, יש באנציקלופדיה הרבה דברים, גם מאובנים שנתגלו, המבול וכו' וכו' וכו'. אז אם אתה רוצה ללמוד את החומר, תצטייד באנציקלופדיה. אוקיי, אז רגע, אז בוא נניח שהסיפורים האלה... תמשיך, כן, תמשיך. שזה נכון. כן. עכשיו אתה אומר לי שהתורה ניתנה בהר סיני, נכון? נכון. כל התורה. ודאי. התורה זה 5 חומשי תורה. כל התורה ניתנה למשה בהר סיני, זה מה שאתה אומר. 5 חומשי תורה. זאת אומרת, גם הדברים שקורים אחר כך במדבר ניתנו בהר סיני. זאת אומרת, כל מה שקרה אחר כך כבר היה כתוב בתורה. בוא אני אסדר לך את זה. התורה ניתנה מגילות. אוקיי, אז עכשיו אתה משנה את מה שאמרת לי מקודם. לא אמרת לי משנה. שהכל ניתן בהר סיני. לא. אמרתי 5 חומשי תורה ניתנו בהר סיני. אבל מה זה 5 חומשי תורה? כשעלה משה למרום, הקדוש ברוך הוא לימד אותו את כל התורה כולה. כל מצוותיה, דקדוקיה, פרטותיה וכללותיה. הכל. אבל התורה ניתנה מגילות. זאת אומרת, מה שהתרחש יותר מאוחר, ניתן יותר מאוחר. דהיינו, בסוף ימיו של משה רבנו, הקדוש ברוך הוא הכתיב לו את כל התורה מבראשית עד הסוף. ואז מסר משה 13 ספרי תורה לעם ישראל. לכל שבט ספר ועוד אחד בצד הארון. זה מה שנתן הקדוש ברוך הוא למשה. אוקיי, אז עכשיו, בעיקרון אתה סותר את מה שאמרת מקודם. לא, אז לא כל התורה ניתנה בהר סיני. חוזר עוד היא פעם. ניתנה במדבר עם התהליכים של הדברים. חוזר עוד פעם בשביל שתבין. כל התורה ניתנה בהר סיני. למשה. למשה. שמעת? ואז הוא כתב אותה במדבר
כאילו, עם כל המקרים שקרו. זאת אומרת, הוא לא... אני יכול לחזור על מה שאמרתי? כל התורה ניתנה למשה בהר סיני. עד פה שמעת? שמעתי. מה זה התורה? 5 חומשי תורה. 5 חומשי תורה. מה הוא קיבל? את כל הכללים, הפרטים והדקדוקים וההלכות. תן. אוקיי. כשהוא היה אצל הקדוש ברוך הוא 40 יום ו40 ולילה, הוא לימד אותו את כל התורה כולה. בספר דברים פרק א' כתוב, הואיל משה באר את התורה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה אשר כתבתי להורותם את בני ישראל. זאת אומרת, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, כתובים בנביאים וגמרא. את הכל כבר אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו בהר סיני. עד פה ברור? עד פה ברור. יופי. איך ניתנה התורה גופה? הספר עצמו, מגילות. הכתיבה האחרונה של משה רבנו הייתה לפני עלייתו ביום האחרון לחייו למיתתו. 13 ספרים ל12 שבטים בן לארון. זאת אומרת שאתה אומר שהתורה ניתנה בהר סיני למשה, והוא כתב, כאילו כל התורה, כל הנביאים כתובים, כנראה גם כבר במשנה. לא. אמר לו את זה בעל פה. אמר לו בעל פה, אבל לא כתוב. הוא לא כתב את זה. הסברתי, אני חושב שאני מדבר ברור. אני לא הבנתי מה אתה אומר. עוד אתה פעם. אומר שהוא נתן לו את התורה בהר סיני, או שהוא נתן רק את החוקים והמשפטים בהר סיני? זה מה שאמרתי. רק את החוקים והמשפטים. את 5 חומשי תורה עם כל התורה שבעל פה. עם כל המקרים שקרו. בעתיד. לא, זה אתה אומר. הוא לא נתן את 5 חומשי תורה, הוא נתן רק נתן את 5 חומשי תורה, לא המאורעות ההיסטוריים שאתה אבל מבין. זה כתוב בתורה, ב5 חומשי תורה, זה מה שכתוב שם. אז מה הם כתוב? אז את זה הוא לא נתן לו. את המצוות. את המצוות הוא נתן לו. אז לא את 5 חומשי תורה. את 5 חומשי תורה. אז תחליט שאו את המצוות או את 5 חומשי תורה. תגיד, אתה לא שומע? אני שומע מעולה. ממה מורכב 5? רק אני לא מבין את זה? כאילו, אתה אומר פה, אתה סותר את עצמך. רק אתה לא מבין את זה. רק אני לא מבין? כן. כולם מבינים? עוד פעם. מי הבין מה שאני אומר שירים את היד? רק שנייה. מי לא הבין מה שאני אומר? מי לא הבין? הנה, יש כמוך 8. אני חוזר. 5 חומשי תורה זה התורה שלנו. התורה שלנו יש בה מצוות, נכון. ויש בה גם את המאורעות. אוקיי. בסדר? אז המצוות ניתנו בהר סיני. למה אתה מהר שאחר כך תתבלבל? זה מה שאמרת לי אבל. אתה אמרת שהמצוות ניתנו בהר סיני. אני אומר עוד פעם, כן. אוקיי. אז למה אתה מהר? אוקיי. עוד פעם. לא, אל תחזור. פשוט תגיד לי אם מה שאני אומר זה נכון. כן. אתה אומר שהמצוות והחוקים המשפטים ניתנו בהר סיני, ושאר... למשה רבנו. ונאמר לו איך מקיימים את כל התורה. סבבה. בלי המאורעות העתידיים. בלי המאורעות, זה מה שהבנתי בהתחלה. נפלא. אוקיי. אז מה הסתירה? אז המאורעות הוספו אחר כך... ביום האחרון אמרתי, הכתיב לו הקדוש ברוך הוא את כל מה שהיה מבראשית עד הסוף. זה כבר לא היה בהר סיני, זה היה לפני כניסה לארץ ישראל. כן. אוקיי, סבבה. אז מה שאתה אומר בעצם, שמשה כתב את התורה, וכשאני אומר התורה, אני לא מתכוון לחוקים המשפטיים, אני מתכוון לאירועים ההיסטוריים שקרו בתורה, הוא כתב את זה במהלך ההליכה במדבר. יפה. זאת אומרת שזה בדיוק כמו ישו, לא, מותר, למה אתם... זה בדיוק כמו ישו. ישו כתב מפי אלוהים, הוא כתב את הברית, לא, הוא לא כתב, סליחה, אתה צודק, הוא לא כתב את הברית החדשה, אבל הוא קיבל מפי אלוהים במהלך חייו כל מיני קבלות מאלוהים. זאת אומרת, הוא ניבא דברים. שמעתי. אוקיי? שמעתי, עד פה בסדר, שמעתי. אז זאת אומרת, התורה מופרכת בדיוק כמו הנצרות. שמעתי. זה באותו בית ספר למדת גם את זה. עכשיו אני אסביר לך. ישו לא כתב כלום. זה יפה שאתה צוחק על הבית ספר שלי, רק שתדע לך שהבית ספר שלי זה פה. זה פה למדתי. יפה מאוד, בשביל זה הגעתי לפה לעשות את התיקון לבית ספר. הייתי דתי וחזרתי בשאלה. עכשיו. אז כל הכבוד שאתה צוחק על הבית ספר שלי. אני מסביר. ישו לא כתב שום דבר, 200 שנה אחריו נכתבו
כל מיני כתבים שסותרים אחד את השני, נכון. והם נכתבו על ידי... בסדר, זה שהנצרות זה מופרך, זה ידוע. אני יכול לדבר, והצביעו גם על זה אני שישו יכול לדבר. קדוש והכל, בסדר, זה ברור. אני יכול לדבר, כן, אתה יכול לדבר. אני מודה לך. עוד פעם. כן. אם מישהו דיבר עם ישו, תקשיב טוב, כן. אם מישהו דיבר עם ישו, אף אחד לא היה נוכח. גם עם משה, חוץ מב... אוקיי. משה רבנו דיבר איתו הקדוש ברוך הוא פנים אל פנים לעיני כל ישראל מספר פעמים. לא. אתה אומר לי לא. משה רבנו עלה להר סיני והעם לא ראה את זה. זה מה שלמדת בבית ספר. פה. כן, פה. אוקיי. עכשיו אני אסביר לך. אתה שומע? כן, אני שומע. משה ידבר והאלוקים יעננו בקול. נכון, סבבה. תודה רבה. אז שומעים שמשה מדבר ואלוקים עונה. זאת אומרת, שומעים את הקשר בין משה לבין אלוקים לעיני ולאוזני כל ישראל. נכון. עם ישראל בעצמם שמעו את הקדוש ברוך הוא אומר להם שתי דיברות. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. נכון. שום נוצרי לא שמע כלום, אפילו לא מישו. רגע. זאת אומרת, עם ישראל לא רק ששמעו את השם, לא רק שראו שהשם מדבר אל משה, לטענתך. לא רק שראו שענן השם על המשכן, לא רק שראו שהוא נוסע לפניהם יומם ולילה, הם כל הזמן היו עם השם כי שכינה הייתה במשכן. עד פה בסדר? כמה זמן זה היה? 40 שנה תמימות, יחדיו מיליונים עדים, לא רק יהודים, גם ערב רב מאומות העולם, שהיו כפול מהמיליונים היהודים בני ישראל. עד פה בסדר? כל זה כתוב בספר התורה. נכון. נכון. עד פה עכשיו, בסדר? רגע, עד פה בסדר? עד פה לפי התורה, אם אתה מאמין שהתורה זה נכון. עד פה בסדר? לפי התורה. רק לפי התורה, עד פה. זה היגיון מעגלי. עד פה בסדר? עד פה בסדר לפי התורה. תודה. בוא נתחיל. אוקיי, בוא נתחיל. אם אתה שוטר, נניח יש יותר, בסדר? נגיד, ואתה עכשיו שומע שניים שאומרים שראו את פלוני גונב ועכשיו נכנס לדירה. אוקיי. טוב. עכשיו מגיעים לתחנה, השניים והבן אדם שתפסו. הוא אומר, מה פתאום, אני לא הייתי שם בכלל. והם מעידים השניים. למי אתה מאמין? אני מאמין השתיים. טוב. אני יודע לאן אתה חותר. אני מודה לך. אבל בשביל זה יש חוק שנקרא חוק ההתיישנות. כי אחרי זמן מסוים אתה לא יכול לדעת. הלו. אתה ביקשת הוכחות קודם מהארכיאולוגים, נכון. שיש עליהם חוק ההתיישנות. כי מה שהם מוצאים זה מלפני אלפי שנים. יש הוכחות של... אתה רוצה ראיה, אתה רוצה ראיה, אני רוצה ראיה, אתה רוצה ראיה מארכיאולוגיה מתה, שבה בן אדם ואומר שהראיה המטאפיזית היא בת גיל כזה וכזה, והיא אומרת שכך וכך היה. הוא אומר את זה והוא ולא אחר. הוא לא עד, הוא לא היה, הוא ארכיאולוג. הוא והוא לא עד, וזה לא ראיה שהוא מבין, וזה לא כלום, רק רגע. אבל שני עדים חיים שמעידים שהם ראו את האירוע החי, לא המת. בזמן חייהם. אפשר לדבר? כן. רק בזמן חייהם. אוקיי. אתה שמעת על נפוליאון? כן, שמעתי. שמעת על הכובע שלו? על הכובע? לא שמעתי על הכובע. אתה לא יודע איזה כובע היה לו? הנה, אתה יודע. מאיפה אתה יודע? כי ראיתי תמונות שלו באיזשהו... תמונות! אני לא יודע כמה... אתה יודע כמה ילדים התחפשו בפורים לנפוליאון בונפרטה? תמונות, רגע. אתה יודע מה ההבדל בין זה לזה? ההבדל הוא שאף אחד לא מבקש ממני לקיים מצוות בגלל הכובע של נפוליאון. אתה לא שומע מה אני מדבר? כן, אוקיי. אם תהיה סבלני כמו שבבית ספר, אז יהיה בסדר. בסדר. עוד פעם. איך אנחנו יודעים שהיה לו כובע כזה? אתה אומר תמונות, נכון? יש כאלה שאין תמונות. מיכאל אנג'לו עשה את משה רבנו עם קרניים. הוא ראה את משה רבנו? לא. והקרניים? לא. הוא קרא פסוק בתורה והחליט שככה נראה משה רבנו. אז מה?
יש גם פסל כזה, לא רק תמונה. אז מה, זה ראיה? לא. זה לא ראיה. לא. עכשיו אני שואל אותך, כל ההיסטוריה שהייתה, אין עדים. אין עדים. אז מה, היא הייתה או לא הייתה? היא הייתה... התיישנות, אבל... התיישנות, לא, אבל... התיישנות, חכה שנייה. התיישנות. אני לא, אף אחד לא מבקש ממני, לא יודע, לקיים מצוות ולקיים... רק בגלל שמבקשים מצוות יש התיישנות? לא. רגע. כי הסיבה שיש את הדברים האלה, זה בגלל שבני אדם יצרו את זה כדי לשלוט עזוב את בהמונים. האנשים, עזוב, תשמע מה שאני מדבר. תלך לאורך כל הדרך בשווה. אל תעשה אפליות. בסדר. עוד פעם. אם יש התיישנות, יש על הכל. בסדר, מסכים. אם אין התיישנות, אין על אף אחד. נכון. רק מה, צריך לראות איזה הוכחה יותר טובה. עוד פעם. 2 עדים זה מספיק מול 1. 6 עדים זה יותר טוב מאחד? כן. כן. 60? 60 זה יותר טוב. יותר טוב. 600? ו-60 ריבו זה עוד יותר טוב. יפה, אתה גם יודע להגיד ריבו. יפה. למדתי בית ספר דתי. יפה. אז מיליונים ראו ושמעו עדות שכך וכך היה. רגע, סבלנות. כך וכך היה. יש עוד עם שיש לו עדות כזאת? לא. לא שידוע לי. לא, אין. אני אומר לך, אין. נכון, אתה צודק. רגע, חכה, רגע. אתה... אבל אם אני לא אתקדם, אני לא אגיע להוכחה. אוקיי. אני חייב להתקדם להוכחה. אבל ההוכחה שלך כבר שגויה ביסוד. במה היסוד? ביסוד שאתה אומר שהיה שם מיליונים, שזה לפי הספר שאתה מאמין בו, זה כבר אני לא מאמין אמרנו, בו. אבל זה כבר אמרנו שזה לפי הספר. אבל אני הספר- לא אמרתי משהו. אתה אומר שזה לפי הספר. אבל הספר- יש מישהו מבחינתי שיש הספר לו זה שקרן. ספר שמתיימר להגיד אותו דבר? לא! נכון. לא! די. אוקיי. בסדר. אז לנו לפחות יש ספר שאומר את זה. לאחרים אין אפילו ספר. נכון. בסדר? בסדר. עכשיו לא רק זה, האחרים מתבססים על הספר שלנו ועשו מזה דתות. גם הספר יפה? שלנו מתבסס על ספרים אחרים. לא. כן. בכלל הספר לא. שלנו מתבסס על האמונה המצרית שקדמה לו. עזוב, אתה עוד פעם מדבר על הבית ספר, עזוב את הבית ספר. זה לא מהבית ספר. אז מאיפה זה? זה אני חקרתי את זה קצת. בדקתי את הדברים חקרת? האלה. איפה זה כן. כתוב? אני לא זוכר בדיוק מאיפה זה. אפילו אתה לא זוכר. מה, אתה רוצה שאני אזכור כל מה שהיה לפני באנציקלופדיה? 5 שנים? באנציקלופדיה? יכול להיות שזה באנציקלופדיה. באנציקלופדיה. זה כנראה. כתוב? זה רק כתוב? נכון, אתה צודק. זה רק כתוב. זה רק כתוב, אז אתה לא זה צריך רק כתוב, להאמין. אבל אני מאמין... כתוב לא צריך להאמין. לאנציקלופדיה יש עדים שזה נכון מה שכתוב שזה היה המצרים קודם? לא. אני חושב שיש ראיות ארכיאולוגיות. אתה מדבר. ארכיאולוגיות זה כמה אנשים שאמרו משהו. לא, ראיות ארכיאולוגיות זה נניח פפירוס או משהו כזה ש... שואל אותך שאלה. כן. פפירוס, מול מיליונים בני אדם מדברים. מי יותר חזק? רגע, מי יותר חזק? פפירוס או מיליונים שאומרים? המיליונים. תודה. אני ממשיך. תגיד לי, אתה מכיר את חגי ישראל? כן. מכיר. שנה שעברה היה חג פסח? נכון. לזכר מה? יציאת מצרים. עוד מעט יהיה חג שבועות? נכון. לזכר מה? קבלת תורה? יפה. לפני 2 היה החגים האלה? כן. לפני 3? כן. 4? ולפני 1000. מתי התחילו? יכול להיות שזה מלך ישראל התחיל אותם. לא שאלתי על תאריך, מתי התחילו? לפני 1500 שנה. לא שאלתי תאריך, עוד פעם. חג פסח לזכר מה? אוקיי, הבנתי לאן אתה חותר. הבנת, יופי. אז זה התחיל ממתי שהיה? לאו דווקא. לאו דווקא? לא, יכול להיות שמישהו קבע את זה בתהליך. לא היה. מה? הנה. לא, הוא צודק. זה יכול להיות שמישהו כתב. זאת אומרת, עכשיו, אני בא לכפר סבא, נכון. אומר, חבר'ה, אני מבקש מכם, ואני כותב ספר, אני גם מחלק לכם את הספר בסוף הערב, ואני כותב לכם ככה, אני, הקדוש ברוך הוא, שבאתי מסעודיה, והבאתי אתכם מטהרן, ואני מבקש שתשמרו את המצוות האלה, וכל יום חמישי אני רוצה שתאכלו פסוליה. ואם תקיימו את זה, תקבלו גן עדן, ואם לא, תלכו לגיהנום. אוקיי. אתה חושב שיש איזה כפר סבאי שישמור על החוקים האלה? הספר הזה לא יחזיק מעמד שבוע. אם יאיימו עליו בעונש מוות, אז כן.
מה? אם יאיימו לה בעונש מוות? כן? אם מלך אומר את זה, אם עכשיו... שמעתי. ואחרי שהאדם שכתב את הספר ימות, יש עוד מישהו שיפחד ממנו? אם העבירו את זה לילדים, אז... ומי המאיים? אז מי המאיים? אז מי המאיים? אבל מי המאיים? אבל מי המאיים? עכשיו אין לנו מאיים. אז די, אז אני לא צריך את הספר, ולא חייב לאכול פסוליה, אני לא אוהב פסוליה. כשמאו צדונג היה חי, כולם רעדו ממנו והרימו את הספר האדום. כשהוא מת, עשו מהספר שחור. למה הוא מת? אז הוא לא יכול לאיים. אז גם אם אתה מאיים, אתה יכול כל זמן שאתה חי. ואתה גם צריך להוכיח שאתה מסוגל לבצע את מה שאתה מאיים. זה אחד. שתיים, אני שואל שאלה. מי יקבל על עצמו לא לאכול פסוליה? לאכול מצות שבוע ימים, ובדיוק באותו שבוע כל היהודים, כל העולם יאכלו מצות. לא פסוליה. עכשיו עוד דבר. מי זה שיכול לקבוע לכולם שישבו בסוכות שבוע ימים? בכל העולם יהודים. למה? כי ככה הוא החליט. הוא הוציא ספר. נכון. מי יכול להגיד כל החוקים, שבת וכשרות וטהרה ותרי"ג מצוות עם כל הסעיפים והסניפים? מי יכול? מי ישמע לו? אפילו אם זה היה משה רבנו, והיה לו קרניים כמו מיכאל אנג'לו. אבל הוא נפטר יום אחד. שלום, עזוב אותי בחייאת דינק. מה אתה? עכשיו אני צריך לקחת ספר וספר תורה, ולהרים את הספר התורה, ולהגיד וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל, אלפי שנים, 3,300 שנה. כולם מרימים את הספר, ואומרים זה הספר שקיבלנו בהר סיני, ואנחנו מקיימים את המצוות. מה זה? מי עשה דבר כזה? אין דבר כזה בעולם, אלא אם כן, האבות שהיו נוכחים, כולל הבנים והנכדים במעמד הר סיני, כולל הסבא והסבא רבא, היו כולם במעמד, והנחילו את התורה, איש לבנו ובנו לבן בנו, כשכל אחד עד לעד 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 למה שהיה ללא הפסקה, במשך 3,300 שנה, זה נקרא לא עדות, אלא עדות מתמשכת, והיא לא היסטורית והיא לא ארכיאולוגית, היא עובדתית, כי עם ישראל חי ונושם את התורה ללא הפסקה. והראיה, שכשהגיעו עם ישראל אחרי 2,000 שנה לפה לארץ עכשיו, אז כולם יש להם אותה מזוזה, וכולם יש להם אותו תפילין, וכולם יש להם אותם מצוות, וכולם יש להם 4 כנפות, ולכולם 8 חוטים ולא 9, וכולם בדיוק אותו דבר. איפה יש עם שיכול לשמור בדקדוק על המצוות ועל התורה ללא שינוי? בעוד שהאבנגליון של הנוצרים השתנה מספר פעמים בתקופה קצרה, והכל חרטה ברטה, וזה רק העתק וזיוף של התורה שמתבססים, כשישו לא פגש אף אחד חוץ מעצמו, ואף אחד לא ראה מה הוא ראה ושמע, והיה גם מחמד אחד, שגם כן היה אנאלפבית, ואמר מה שאמר, וכתב לו את זה, את הקוראן יהודי, והוא הרג אותו בסוף, ואחרי זה תמיד נהיה תורה למוסלמים. אז אתה צריך להבין שיש הבדל מהותי ומשמעותי בין זה לבין זה. עד פה הבנת? הבנתי. יפה. אוקיי. תהיה בריא. רגע, אבל אני רוצה רק שתדע, מה שמך? מה שמך? איציק. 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 זה שם קיצור, לא? יצחק. יצחק. במשפחה? ליברס. ליברס? כן. מארגנטינה? לא, מפולין. מפולין? ליברס? זה שינו את השם בדרך, זה היה סילברשטיין. זילברשטיין, זילברשטיין, זה אני מכיר. ליברס אני לא מכיר. אני לא יודע אם הוא ירצה, הוא יגיד זה כפייה דתית. נכון, אתה יכול להגיד שזה כפייה דתית אם אני אציע לך מתנה ציצית? אני מוכן לבוא אשריך! ברוך אתה שהחיינו, אמן.
בבקשה. אנחנו יושבים פה כבר כמעט 3 שעות, ואני הבחנתי פה בכמה סוגים של שאלות. סוג אחד, זה היה באמת שאלות, אנשים שבאמת רוצים לדעת. הסוג השני, היו שאלות של חוכמולוגים שרצו להתחכם. אבל נדמה לי שרוב רובנו שיושבים פה, רובנו, ההרצאה שלך ממש נגעה בנימי נפשנו. אני רציתי רק שתדע את זה. אני חושב שאחד... אני חושב שבשבילי בכל אופן, אחד הרגעים המרגשים ביותר הערב, היה הרגע הזה שאיציק, איפה אתה איציק? כן, איציק. יצחק ירד מרצון, הגיע אליך, ואני באמת הרגשתי במקרה שלו שזה בא מהלב. אשריו.